זה האופנוע השני שלי. אחרי שחזרתי לעולם האופנוענות. 30 שנה הפסקה, ואז קנינו את האופנוע של הקוואסאקי, 4 שנים. לפני שנתיים קנינו את ההונדה. וזהו, זה התחביב. רוכבים על אופנוע. זה אופנוע, קוראים לו בייבי אדוונצ'ר. זה כאילו אופנוע שהוא טוב להכל, גם לכביש, גם קצת לשטח. זה חברת הונדה, 500 סמ"ק, טווין מקבילי, אופנוע הכי נמכר בארץ, מרוב שהוא עושה הכל טוב. מה אתה אוהב בו? אני אוהב שהוא קל משקל, הוא פחות מ-200 קילו, הוא מניע מכה ראשונה, יש לו אמינות מוחלטת, הוא קל לתמרן איתו בכביש, הוא מספיק מהיר בשבילי, אני לא צריך מהירות. זה מה שאני אוהב בו, הוא אחלה אופנוע שבעולם. הונדה 500 CBX, CB, הנה כתוב לך פה. הייתי בגילך, אחרי הצבא, זה היה כלי תחבורה שלי. לא היה לנו אז כסף למכוניות וזה. ורחבתי על כל מיני וספות וג'ילרה היה לי, והיה לי ג'אווה ומוטובוסית. לרכב על אופנוע שריטה שלא מחלימים ממנה. אם יש לך אותה, היא לא עוברת לעולם. כי רכיבה זה מין שילוב כזה של טבע, כאילו אתה בחוץ, אתה מרגיש את המזג אוויר, אתה מרגיש את הריחות, מהירות, שזה כאילו התרגשות, וגם מין שלווה כזאת. שום דבר, לפי דעתי אין שום פעילות אחרת שנותנת לך את השילוב הזה. זה מאוד כיף. ערבית בוזה זה גלידה. זה שני שותפים, אחד מנוצרי מתרשיחא, והשני פה מהקיבוץ, קיבוצניק מסאסה. הם ביחד, כמו את החברה הזאת.